אני אושרת חלמיש מועלם. אני מנהלת את תחום פיתוח מקורות גיוס ואת ה-CV Center בחברת מטריקס. בנוסף לגיוס דרך האמצעים הקונבנציונליים כגון חברות השמה, אתרי פרסום וכו', מטריקס מפתחת את הגיוס ברשתות החברתיות, ומבחינתנו זה היעד שלנו לשנים הקרובות. טומיגו מאפשרת לנו חשיפה רחבה של משרות ברשת בצורה מאוד מקצועית וייחודית. מעורבות העובדים מאוד גדלה בגיוס, מכיוון שהעובדים מעידים שניתן להם כלי שמאפשר להם לגייס בצורה יותר יעילה ויותר קצרה. הממשק הוא מאוד נוח לתפעול, והעובדים מפרסמים עבורנו את המשרות ברשת. הצלחנו לגייס המון מועמדים איכותיים דרך טומיגו, עמדנו ביעד שהצבנו לעצמנו. טומיגו מאפשרת לנו כלי לניהול חבר מביא חבר בצורה שהיא מאוד שקופה לעובד והופכת אותו לפרטנר מלא מתהליך הגיוס. מבחינתנו זהו win-win situation, כי גם למגייסת יש כלי חדשני ועדכני לגיוס ברשת, וגם לעובד יש כלי לניהול משרות.